וזאת עובדה מצאתי לי תרופה, כשיש לי מצב רוח, כה ירוד ברע. ספרו בדיחה. ברית מילה של יוסף באו. אצחק לא סתם אצחק בלי להפסיק, בכלל להתגלגל מצחוק מאוד מאוד בריא. רק תנסו לפרוץ לצעוק וליילל בבכי, ואז אם תעשו דבר מה טיפשי מאוד שמח, תיווכחו. הנה זה אתם מכירים את איך הכותרת. מיד? הבכי בורא. Yeah, the address. Before I come to use them. בכלל להתגלגל מצחוק מאוד מאוד בריא, רק תנסו לפרוץ לצעוק וליילל בבכי, ואז אם תעשו דבר מה טיפשי מאוד שמח, תיווכחו. איך מיד? הבכי בורא. מצאתי לי וזאת עובדה, מצאתי לי תרופה, שיש לי מצב כתבה, מצב רוח, מפיקה ובמאית הדסה באו. אצחק לא סתם אצחק בלי להפסיק, בכלל להתגלגל מצחוק מאוד מאוד בריא, רק תנסו לפרוץ לצעוק וליילל בבכי, ואז אם תעשו דבר מה טיפשי מאוד שמח, עוד אוי, כשהיה גננת תקנו לה. בטח. כן, יופי, תרקדו. כשהיה גננת. הבכי בורא. אז בכל מקום שעה וזמן זכרו מה שכדאי, רק מצב רוח מעולה, משובח ודי, גם לשיר הרבה לשרוק. רבותיי, לכל דבר התרופה היא שלום. איזו הפתעה. יש פה מישהו שגילה באיזה אות אנחנו היום. אני רוצה לומר לכם שאני כבר שכחתי. פעם שעברה אנחנו היינו באות י', אבל למעשה היינו באות א', ובאות ב', וקפצנו לי', ומי שחשב שיהיה אחר כך ג' טעה. המון צלצלו אליי, ורק ילדה אחת קטנה ידעה מה האות. באיזה אות אנחנו היום? שין. שין. האות שין. האות שין. תראו. ואיך היא ידעה? כי הם הגיעו ממושב שורשים בארץ. אז היא כזו חכמה, היא מצלצלת ואומרת, אולי זה שין, כי אנחנו ממושב שורשים, ואני כל כך אוהבת את המקום שלי. אמרתי, את צודקת. והנה הם באולפן. ולפני שאנחנו נתחיל היום לדבר איתם, כי הם יספרו לנו איזה מושב משגע בגליל, ואיזה מקום קטן, ותכף תשמעו איזה סיפור גדול, אז אני אשיר לכם שני שירים באות שמתחילים בשין. השיר הראשון זה יהיה השיר שלום גננת שלי, ואני רוצה שתשתוללו איתי, והשיר השני זה יהיה שבת שלום. והנה השיר שלום גננת שלי. בואו תשתוללו איתי עכשיו. כעת מתחיל השיר שלום גננת שלי. כולם. שלום שלום גננת שלי, שלום גננת אהובה, היית לנו תמיד לדוגמה, גננת יקרה. שלום לגן לילדים, למשחקים תעתועים, לנדנדות ואהובות. אנחנו גדולים, כמעט כבר תלמידים. כולם,
ואהובו. אנחנו גדולים, כמעט כבר תלמידים. אתם נהדרים. ועכשיו אני אשיר לכם את השיר שבת שלום. זה נקרא גם ערב שבת, אבל שבת מתחילה בעוד שין. נרות גדולים אביתי, מפה לבנה פרוסה בקדושה, אמא מברכת בעדנה, וכולנו עומדים ושרים. שבת שלום, שבת המלכה, כל בית ישראל היום שרים שירים מלאי אורה, הילדים עליזים והשמחה רבה. שבת שלום, שבת המלכה, כל בית ישראל בואו, שבו עכשיו, שבי, ובואו נשוחח באמת על המושב שלכם. בואו תספרו. מושב שורשים זה מושב שיתופי תעשייתי. זה ממש קרוב לכרמיאל, וגם זה ממש קרוב לחיפה, זה רק 40 דקות נסיעה. והמושב יש לנו כמעט 30 משפחות. גם אמריקאים וגם קנדים וגם אנגליה וגם משפחות ישראלות. והמושב זה ממש תעשיית הייטק, וזה לא, אין הרבה חקלאות, רק יש גן זיתים, אבל זה עבודה זמנית, זה רק אני חושב רק לילדים. ויש במפעל, יש הרבה מחלקות. יש מפעל אלקטרוניקה, וגם יש מפעל מחקר ופיתוח, וגם יש חברה כתב טכני, ויש כל מיני הרבה חברות קטנות. ובמושב כמעט כל האנשים עובדים במושב. יש כמה קצת שעובדים בחוץ. יש אחות שעובדת במרפאה. יש קרוב למושב. יש בית ספר, יש מרפאה, יש ספרייה, ויש הכל בשביל ילדים ממש קרוב באזור. שם המרכז זה משגב, וגם בכרמיאל יש, זה לא עיר גדול, אבל עיר יש מספיק אנשים, אני חושב רק 20,000 אנשים. וזה בסדר בשבילנו לקנות דברים. וגם במושב, בישראל, בארץ ישראל, אנשים, יש אורתודוקסים וגם יש אנשים שאין לכם כלום. והמושב יש בית
בית כנסת קונסרבטיבי, וזה עם בית כנסת איפה מקוואות זה נשים וגברים ביחד, וזה משהו, זה חשוב לנו שאנחנו לא צריכים להיות אורתודוקסיים, ואנחנו גם לא רוצים כלום, שום דבר. ובמושב יש משהו באמצע. זה לא, המושב, אין לכם חוקים שצריכים ללכת לבית חולים בשבת. אם אתם רוצים להצטרף, זה בסדר, אם לא, אין בעיה. וגם יש במושב, יש גם מרפאה קטנה וגם יש חנות איפה אנחנו קונים כל הדברים בבית. ויש גם בריכה בשביל ילדים, ויש מתקנים. המושב זה ממש מקום טוב בשביל הילדים. יופי, ספרי, את מה? זה כל מה שהוא אמר. זה מושב שיתופי, שזה די קרוב לקיבוץ בעצם. אז זה מקום איפה שהילדים באמת יכולים לרוץ חופשי. אז לא, אסור לך. אז והגנים נחשבים לגנים הכי טובים באזור. יש לנו רוב העובדים מהמושב, וזה גם, כמו שמרווין אמר, שגם נשים וגם גברים נחשבים למניין, לתפילות. אנחנו גם בכל התחומים שואפים, אפילו אם לא הגענו, אבל שואפים לפחות לשוויון המיני, וזה אומר שגם גברים עובדים עם הילדים הקטנים בגנים. וזה בכלל, זה מקום מאוד נוח, וחוץ מזה יש נוף משגע. אז באמת אולי נראה צילומים פה. אוקיי, אם תמנה תיתן לי, אז... שים לה, אז לא, קבלתי מותק. כן, אבל אנחנו לא נסתכל. מאמי, נכון. והנה, יש משהו... אוקיי. I want to. אז זה באיזה תקופה של השנה זה? עכשיו, אנחנו עכשיו בפברואר. מה זה צריך להיות, זה צריך, כן. זה משהו, זה בערך עכשיו, וזה, אני רוצה להזכיר שזה לפני כשנתיים. לכן היום יש הרבה יותר צמחייה עכשיו, עוד כמה בניינים. נכון, זה אילנה. אבל זה מראה חלק מהמתקנים וקצת נוף. יופי. אז באמת מאוד נחמד, וראינו דברים מאוד יפים, והנה הכתובת, רק רגע. נכון. הנה הכתובת פה. זה אם רוצים לכתוב ישירות לוועדת קליטה של המושב, לקבל יותר מידע, אבל אפשר גם להתקשר ישירות אלינו, ויש גם מספר טלפון, שם ומשפט, זה הכתובת של המושב. מי שרוצה לכתוב ישירות לקבל יותר מידע. והנה זה מספר טלפון שלנו, ומי שרוצה יותר פרטים, יש לנו גם וידאו, במצלמת וידאו באיכות ביתית, לכן אנחנו לא היינו יכולים להראות את זה פה, אבל מי שרוצה לראות יותר מקרוב כמה זה מקום יפה ואיך האנשים, מוזמן להתקשר אלינו. והנה פה גם בעברית, מי שרוצה לכתוב לוועדת קליטה, פה מושב שורשים, דואר נע משגב, 22691, ישראל. יופי, אז עכשיו בואו נמשיך בתוכנית ואנחנו נעשה הכל ביחד. אז אנחנו עוברים ממושב שורשים, אנחנו עוברים עכשיו לתוך השפה העברית שלנו הנפלאה, ואנחנו נתחיל ישר במילה שבע, שין, בית, עין,
שזה גם באות שין, ושבע, שבע הוא מספר מסתורי, אשר לפי דעה קדומה מביא מזל. שבע, שובע, ובאמת יש שבע רצון, שבע נחת, כאשר השביעייה נופלת לו ביד, כנראה לא במקרה. כבר בימים הקדומים ביותר אנו מוצאים ריבוי של שבע. 7 ימים הם שבוע. בכל 7 שנים יש שנת שמיטה, ואחרי 7 שנות שמיטה 49 מגיעה שנת היובל 50, שנת שבתון ודרור לעבדים, 7 ברכות, להשגיח ב7 עיניים, 7 פלאי עולם, 7 גמדים, 7 מדורי גהנום, ברקיע השביעי, 7 המינים, ועוד כהנה וכהנה אפשר לספור שבעתיים. ופה אתם רואים את הציור המצחיק הזה, מה כתוב כאן? במדינה שידעה הרבה מלחמות, הגמד ו7 שלגיות. זה הפוך כאילו משלגיה ב7 הגמדים. ועכשיו אנחנו עוברים למילה אחרת, שין קוף. לא, זה שין חט קוף. ושין חט קוף זה גם כן משחק וזה גם כן שחק. מי שמשחק יותר מדי בחיים הוא שוחק את עצמו. ועכשיו המילה שכח. שכח, שין כף חט. שין כף חט, מה זה? זה גם כן שכיחה, מישהו ששכח משהו, אבל זה גם דבר שכיח. נניח מה שאכלתי היום בבוקר, אני לא זוכרת, זה דבר שכיח. עושים את זה כל יום. אבל דבר מאורע גדול שקורה פעם אחת לא שוכחים. אותו זוכרים. ופה אתם רואים את הציור המצחיק הזה, ומה האישה אומרת? זלמן, זלמן, שכחת משהו באמבטיה. אתה שוב הולך לעבודה בלי ראש. אתם רואים, הראש שלו אצלה ביד. הכל שין, שין, שין. והמילה האחרונה, שין, פי, עין. שין, פי, עין זה שפע. לשפע יש הרבה השפעה, שין, פי, עין. אבל כשהוא יותר מדי שופע, צריך להיזהר, כי אז בא השיפוע. ואז כשבא השיפוע, אז מרוב הכסף ומרוב הכל צועקים הצילו, כי השיפוע גרם כבר לסוף השפע. גמרנו עכשיו עם האות שין, ואנחנו חוזרים לשיר שלנו, יהיה טוב, ואנחנו נשיר את השיר יהיה טוב בינתיים, אבל כשכל היהודים יחזרו ארצה, אז באמת יהיה טוב. וכל תוכנית אנחנו נשיר את השיר יהיה טוב, וזה יהיה השלב הראשון. ויחד עם השיר, בואו כולנו נשיר את השיר יהיה טוב. פעם אחת תשמעו אותי, ואחר כך אנחנו שוב נחזור על המילים. זה יהיה לנו להמנון. יהיה טוב, וכולנו. יהיה טוב, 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 יהיה טוב. את הדאגה מיד לזרוק, רק לחייך ורק לצחוק, לזרוק לפח את כל המאור, ואז יהיה טוב, יהיה טוב. כולם! יהיה טוב, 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 יהיה טוב. את הדאגה מיד לזרוק, רק לחייך
לזרוק לפח את כל המחור, ואז יהיה טוב, יהיה טוב. יהיה טוב, יהיה טוב, יהיה טוב. יהיה טוב, יהיה טוב, יהיה טוב. טוב, טוב, יהיה טוב. טוב, טוב, יהיה טוב. ועכשיו אנחנו נחזור על השיר עם המילים כאן. יהיה טוב, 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 יהיה טוב. את הדאגה מיד לזרוק, רק לחייך ורק לצחוק, לזרוק לפח את כל המכאוב, ואז יהיה טוב, יהיה טוב. רק לחייך ורק לצחוק, לזרוק לפח את כל המחור, ואז יהיה טוב, יהיה טוב. יהיה טוב, יהיה טוב, יהיה טוב. יופי, אתם שיגעון! אין לי בכלל מילים כמה אתם מתוקים. אז אתם רואים איזה כיף לילדים פה ולכולנו? ובקרוב כולנו גם ניפגש בארץ. ואני רוצה עד הפעם הבאה שאנחנו נהיה ביחד, אז מה שאני רוצה ששוב תצלצלו אליי, ומי שידע מה תהיה האות הבאה, כי היינו ככה, נחזור על זה שוב. באות א', באות ב', באות י', והיום באות מי ידע מה תהיה האות הבאה. אז בינתיים אני רוצה ששוב תחזרו בבית על השיר ונשיר אותו כולנו חזק. ובואו אני רוצה להגיד לכם תודה רבה שבאתם היום. תודה רבה. תודה רבה. שלנו. אוי, שלום מתוקה. זאת אילנה המתוקה שלנו. ועד לפעם הבאה, הנה יש לנו את השלום. שלום ולהתראות. שלום. שלום, תתי שלום. חי מאוד שמח, תבחכו. איך מיד?
הבכי בורא. אז בכל מקום שעה וזמן זכרו מה שכדאי, רק מצב רוח מעולה, משובח ודי, גם לשיר הרבה לשרוק. רבותיי, לכל דבר התרופה